היי חברים, כאן אבי מצדק צרכני, והיום אנחנו עם ה-JGRC-H31, הרחפן המומלץ למתחילים. לאחרונה פרסמנו באתר מדריך לרחפן הראשון שלי, ואם קראתם אותו אז ראיתם שזה אחד הרחפנים שאנחנו יותר ממליצים עליהם. אם לא קראתם את המדריך אז התיאור שלו, הלינק יהיה בתיאור של הסרטון הזה. וזה ה-JGRC-H31, רחפן מיני, קל מאוד, יציב ומאוד מאוד עמיד, מה שעושה אותו רחפן מאוד מאוד מומלץ למתחילים. אז בוא נפתח את הרחפן ונראה מה יש לנו בפנים. הרחפן מגיע בקייס עם ידית נסיעה, מה שעושה אותו מאוד נוח לקפל אותו ולקחת אותו ממקום למקום ולהטיס. אז בוא נפתח ונראה מה יש לנו בפנים. הקופסה שלנו בעצם מורכבת משתיים, מהקייס ששומר על הרחפן שלנו מאוד מאוד טוב עם פלסטיק, ובעצם שלל האקססוריז והשלט. בתוך הרחפן אנחנו מקבלים חוברת מאוד מאוד נוחה עם מלא מלא הסברים על כל המצבים וכל מה שאנחנו בעצם צריכים לדעת, הסוללות והכל, עם רשימת תכולה של מה יש לנו בפנים, ובואו נעבור עליהם אחד אחד. זה הרחפן שלנו, ה-JGRC-31, בצבע ירוק, בעיצוב מדליק מאוד. ככה הוא נראה, להבים גדולים, גוף יחסית בינוני, והוא מאוד מאוד קל משקל. נסתכל מאחורה, אז בעצם יש לנו כאן כפתור הדלקה וכיבוי, יש לנו פה שקע לכניסת מצלמה, כן, הרחפן הזה יודע גם לשאת מצלמה, שקע סטנדרטי של 4 פינים, ומאחורה יש לנו דלת סוללה, שמתאימה לסוללות של 400 מיליאמפר, וככה עם הדלת הזאת היא בעצם הסוללה שלנו מוגנת בפנים. בנוסף, השלט שלנו, אז הרחפן הזה ללא ברומטר, ולכן הסטיק השמאלי של המצערת הוא לא ממורכז. שלט די סטנדרטי של JGRC לוקח 4 סוללות של AA. יש לנו בעצם, חוץ מהסטיקים שלנו, יש לנו שני כפתורים על הכתפיים, כפתור אחד למצבים וכפתור אחד לפליפים. שתי הכפתורים האלה מפלסטיק ולא מחוברים לשום דבר. בנוסף יש לנו כאן מצב הדלס, מצב ללא ראש, שבעצם מתעלם מהכיוון של הרחפן ונוכל להטיס אותו בהדלס, וכפתור חזרה הביתה, שזה כפתור שבו בעצם הרחפן חזר הביתה, הוא לא מבוסס GPS ונראה אותו אחר כך שנטיס. יש לנו, בגלל שיש לרחפן חיבור למצלמה, אז יש לנו כאן כפתור לצילום וכפתור לוידאו והטרימר הרגילים שלנו. מה אנחנו מקבלים עוד בנוסף? אנחנו מקבלים את רגלי הנחיתה שאותם יש לחבר לרחפן בצורה הזאתי, מתחברים בקלות, ועם חור במרכז שאפשר לחזק אותם עם בורג. אנחנו מקבלים בנוסף 4 מגיני להבים שגם מתלבשים מתחת למנוע, וגם אותם יש לחזק בברגים. אנחנו מקבלים סט של 4 להבים להחלפה, טק ה-USB עם חיבור ייעודי כבר לסוללה, ואנחנו מקבלים סקית עם המון המון ברגים לחבר את כל הדברים שצריך לחבר כאן. בנוסף, כגימיק, JGRC גם שולחים לנו משקפי שמש מגניבים, לא ניסיתי אותם עדיין. חוץ מזה, בגלל שהרחפן שלנו הוא רחפן מצלם, אז אפשר בעצם גם לחבר לו מצלמה. אם קראתם את הסקירה שלנו, אז בעצם שני סוגי הצילום העיקריים שלנו הם צילום Wi-Fi או צילום מקומי. השקע כאן הוא סטנדרטי, אז בעצם נוכל להשתמש במצלמה ייעודית לרחפן הזה או במצלמת מרחפנים אחרים. מצלמת ה-Wi-Fi שלנו, כפי שאתם רואים פה באנטנה הקטנה, מתחברת דרך מתאם שאנחנו מקבלים עם המצלמה. את המצלמה לרוב אנחנו נצטרך להזמין בנפרד, כי רוב האתרים לא שולחים את הרחפן עם מצלמה. אבל כמו שיש את המצלמה היהודית שהיא מצלמת Wi-Fi, יש לנו גם מצלמה אחרת שיש לי מרחפן אחר, זאת מצלמה שמצלמת את הכרטיס SD, וגם אותה נוכל לחבר לשקע ולתאם אותה כאן ולראות איך הרחפן טס. כמה דברים ורשמים ראשונים על הרחפן. אז הרחפן, כמו שאמרתי, מאוד מאוד קל. אמנם אין בו ברומטר,
מה שעושה אותו טיפה יותר מסובך להטסה, אבל ללמוד, או כרחפן ראשון, ללמוד את עקרונות הטיסה, איך לשמור את הרחפן בגובה, איך ללמוד לטוס טיסה אופקית, הוא בעצם ממש ממש מתאים. אז זהו, מה שאני אעשה עכשיו זה אתאים לי את הסוללה שלי, סוללה שמגיעה עם הרחפן הזה היא סוללת 400 מיליאמפר, אתאים סוללות גם לשלט, ונצא ונראה איך הרחפן הזה טס. אוקיי, אז הייתה לנו את הסוללה במחפן וגם את הסוללות בשלט, ועכשיו בעצם בוא נראה קצת איך הוא טס. אני דבר ראשון מדליק את הרחפן שלנו, יש לנו כפתורון, האורות דולקים, אני מניח את הרחפן על משטח יחסית שטוח, לתת לג'יירוים להתייצב, נדליק את השלט, נקשור את הרחפן, יש לי טיפה רוח היום אז אני אעבור מראש למצב מתקדם, על ידי לחיצה על הכתף השמאלית, וזה ה-JGRC-31 שלנו. הרחפן מאוד מאוד יציב כמו שאתם רואים, אלמלא הרוח הוא היה ממש מרחף במקום, אבל זה החיסרון של רחפן קל, הרוח נושאת אותו בקלות. אני כרגע על מצב טיסה מתקדם, וזה בשביל להילחם טיפה ברוח. אם לא הייתה לי את הרוח הייתי עובר למצב מתחיל. חוץ מהמצב המתקדם יש לנו פה גם מצב מומחה, בוא נראה מה הוא עושה. שמעתם את שלושה הביפים? וואו, הסיבוב שלו ממש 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 מהיר. ושימו לב לסיבוב על המקום, הרחב נסתובב כמו ספינר. אז זה מצב שהוא קצת קשה לטוס בו, ולכן המצב המושלם לדעתי הוא מצב מתקדם של שני ביפים. מאוד מאוד קל, מאוד מאוד יציב, מאוד מאוד תגובתי. מה עוד יש לנו? פליפים! לחיצה על הכתף הימנית ולתת לרחפן כיוון, שאליו אנחנו רוצים שהוא יעשה את הפליפ, פליפ ימינה, פליפ שמאלה, פליפ אחורה, ופליפ קדימה. כן, אז הוא יודע לעשות פליפים. הרוח שלנו קצת מתחזקת. בוא נבדוק שנייה את מצב ה-Headless Mode. במצב ה-Headless Mode בעצם הרחפן מתעלם מהכיוון האמיתי שאנחנו רואים אותו, ואז ישר בסטיק תמיד יהיה קדימה, אחורה בסטיק תמיד יהיה אחורה מבחינתי, ולא משנה אם אני מסובב את הרחפן, זה תמיד יהיה קדימה וזה תמיד יהיה אחורה. מצב נחמד מאוד. קצת מבלבל בהתחלה, אבל הוא עוזר מאוד למטסים מתחילים לא להתבלבל עם האוריינטציה של איפה שהרחפן נמצא. בואו נצא ממצב Headless Mode. כן, עכשיו הוא חזר להטסה רגילה. בואו נראה את מצב כפתור החזרה הביתה שלנו. כפתור החזרה הביתה בעצם זוכר את הנקודה או את הכיוון ממנו הרחפן המריא, והוא פשוט יחזור לכיוון הזה. אני רחוק, לוחץ על הכפתור, והרחפן, כמו שאתם רואים, חוזר לכיוון ממנו הוא המריא. כפתור החזרה הביתה לא מבוסס GPS, ולכן לא הייתי ממליץ להשתמש או להסתמך עליו, אבל אם במקרה אתם מטיסים, התחלתם לטוס בכיוון הזה, והרחפן בדיוק מולכם, ואתם פשוט לא יודעים מה האוריינטציה של הרחפן, אז אפשר להשתמש בכפתור הזה. נסובב את הרחפן, בהנחה ואני לא יודע באיזה אוריינטציה הוא נמצא כרגע. אני לוחץ על כפתור החזרה הביתה, והרחפן חוזר פחות או יותר לכיוון שלי. אם אני רוצה לבטל את זה, אני פשוט לוחץ על אחד הכיוונים בסטיק, והרחפן יצא מהמצב הזה. זהו, מה לא בדקנו? קצת תעופה. כן, הרחפן זז ומגיב מעולה. מאוד מאוד יציב, מאוד מאוד תגובתי, מאוד מאוד קל, שזה חיסרון ברוחות האלה, אבל כיף ופשוט להטסה. זהו, זמן הטיסה שלנו בממוצע 5 דקות, אבל שוב, זה מאוד מאוד תלוי במה אנחנו עושים עם הרחפן. אם נלחץ כל היום על הכפתור של הפליפים, אז אנחנו נסיים את הסוללה שלנו מהר מאוד, ואם נטוס טיסה עדינה, אז נקבל טיסה שהיא טיפה יותר ארוכה. לגבי סוללות, אז הרחפן לוקח סוללת 400 מיליאמפר. אם אתם קונים סוללות ספייר, ואני ממליץ לקנות סוללות ספייר, תשקיעו את עוד כמה גרושים לקנות סוללות עם דירוג C טיפה יותר גבוה. הסוללות הזולות הן לרוב 20-25 C, תשקיעו את עוד כמה גרושים בשביל לקנות סוללה 30 C. אמנם זה אותו נפח סוללת 400 מיליאמפר, אבל דירוג ה-C ייתן לכם זמן טיסה יותר ארוך.
ובעצם אם אתם רק עם סוללה אחת זה קצת מבאס ללכת כל פעם להטעין משל עוד 5 דקות הטסה. אז זהו, זה ה-JGRC שלנו. אני כבר רואה שהאורות שלנו מעבבים, לא, עדיין לא, אפשר עוד להטיס, איזה כיף. בוא נבוא לנחיתה. זה היה ה-JGRC שלנו, סקירה מלאה כמובן באתר Clouds. בקרוב נעשה עוד סרטון ונבדוק את סוגי המצלמות שמתחבות לרחפן הזה. שימו לב, אני ממליץ לחזק את הרגליים האלה עם הברגים היהודיים. אני לא אוהב לעשות את זה. מקווה שנהנתם מהטיסה של ה-JGRC. לשאלות, תגובות, תרשמו לנו פה למטה, תנו לנו לייק וסאבסקרייב וניתן לכם, נעשה לנו עוד סרטונים. יאללה ביי.